נעסוק היום בהגות של שני הוגים חשובים שקשורים לתנועת התחייה של יהדות מרכז אירופה, בובר ורוזנצוויג. אנחנו נסביר גם למה אנחנו כורכים ביניהם, קושרים ביניהם. בובר נולד ב-1878 ונפטר ב-1965, באמת זכה לאריכות ימים רבה. רוזנצוויג נולד ב-1886 ונפטר ב-1929. הסמיכות שלהם היא גם תוצר לא רק של קווי הגות משותפים, אלא גם של עבודה משותפת. שתי הדמויות האלה עבדו ביחד, בין היתר הם היו שייכים למפעל תרגום מאוד חשוב של המקרא לגרמנית. ואם אנחנו היינו רוצים להעמיד את שניהם בתוך זרם מחשבה אחד, הוא קשור לאקזיסטנציאליזם הדתי שלהם. אני רוצה לדבר על אקזיסטנציאליזם, לפני שנכנסים לתאר את התפיסה המחשבתית שלהם. אנחנו במובן מסוים לאורך כל הקורס טוענים או מנסים להבהיר את העובדה הבאה שחלקים מרכזיים של הפילוסופיה היהודית הם למעשה תוצר של מפגש אינטנסיבי, חי, עם שיטות מחשבה, עם תפיסות עולם כלליות, או שקשורות בהקשרי התרבות שבהם המסורת היהודית נטועה. ובשיחה הזאת היא שיחה שבה ההקשר הזה הוא מקור של השראה, גם ביקורת שבה ההוגה היהודי מנסה להשמיע, למצוא את הקול היהודי הייחודי שמטמיע לתוכו או דוחה מרכיבים מאוד עמוקים שבהם בתוך ההקשר התרבותי שבו הוא נמצא. צריך לזכור ההקשר התרבותי הזה, וזה מאפיין במובן מסוים זרמים מרכזיים בפילוסופיה היהודית. הם רואים את האחר הזה לא רק כאיום, אלא כהזדמנות. אפשר להגיד שאולי מה שיאפיין את זרמי המחשבה המודרניים האלה שאנחנו עליהם מדברים מהעולם החרדי, לדוגמה, מהעולם של האורתודוקסיה החרדית, זה התגובה של האורתודוקסיה החרדית לעובדה הזאת, להקשרי ערך חיצוניים כאיום, כמשהו שעלול לשבש או לערער את הנאמנות היהודית ואת ההמשכיות היהודית. הוגים יהודים שיוצרים פילוסופיה מתוך השיחה הזאת, רואים בתובנות של הרוח האנושית אפשרות להבנה עצמית עמוקה יותר שלהם כיהודים. ואנחנו ראינו את המעבר למשל, במחשבה המודרנית, ממנדלסון שהשיחה שלו, ההבנה העצמית היהודית שלו קשורה בתהליכי החילון של עליית המדינה הריכוזית, של המרחב הפוליטי הניטרלי, שבו הוא צריך להתעמת עם שאלת הסובלנות הדתית והמקום של היהודי כאזרח. וכמה העובדה הזאת בעצם היא לא רק, ושוב, זה אני רוצה להדגיש, זו לא רק יצירה של איזו אפולוגטיקה דתית, יהודית, הנה, גם היהדות יכולה להסתדר עם הערכים האלה, היא תורמת להבנה עצמית, מחודדת, מחודשת, של היהדות, שיש בה תרומה מאוד עמוקה, שהיא הרבה מעבר להקשר של היישוב או התחייה המסוימת שהמפגש הזה מחולל. ראינו שכשאנחנו, בפעם שעברה אנחנו דיברנו על הרמן כהן, ראינו שכשהרמן כהן מפתח את הפילוסופיה שלו, לעומת למשל מנדלסון, הרמן כהן כבר נמצא בשלב אחר של הפילוסופיה האירופאית. הוא כבר מגיב לקאנט, וקאנט הוא תמורה מהפכה באמת בתולדות המחשבה האנושית, על כל כך הרבה רמות, גם מטאפיזית, גם אתית, ואנחנו דיברנו על זה. והניסיון של הרמן כהן כיהודי, להגיע להבנה עצמית יהודית מתוך השיחה הזאת, יוצר את החיבור הגדול הזה של דת התבונה
ממקורות היהדות, שבה הוא מתמודד כפילוסוף נאו-קנטיאני, כפילוסוף שבעצם הוא אחד מהפרשנים הגדולים של קאנט בזמנו, מתמודד עם העולם הזה ומחדד את ההבנה העצמית היהודית שלו מולו. הדברים אמורים לגבי שני ההוגים האלה, שהם הפעם נמצאים בהקשר מחשבה אחר, שהוא מאפיין את סוף המאה ה-19 והמחצית הראשונה של המאה ה-20, באיזשהו מובן הקשר שגם אנחנו עדיין מצויים בו. וזה ההקשר המחשבה האקזיסטנציאלי, המהפכה האקזיסטנציאלית בפילוסופיה, שקשורים בה אנשים כמו ניטשה, קירקגורד, היידגר, סארט, שהם מנסים לחולל תמורה בהגות הפילוסופית, להגדיר את השאלות שלה מחדש, לייצר סוג אחר של תובנה, ובובר רוזנצוויג והוגים אחרים שגם נמשיך לעסוק בהם, הם בעצם במובן מסוים משוקעים בתוך המהלך הפילוסופי הזה. אז כמו שעשינו עם הרמן כהן, אנחנו צריכים להתחיל בעצם בלברר מהו אקזיסטנציאליזם ומהו אקזיסטנציאליזם דתי. ההנחות של פילוסוף אקזיסטנציאלי, ופה דווקא נדבר עליו לעומת קאנט למשל, זה שפילוסופיה צריכה להתחיל מהניסיון האנושי, מתנאי הקיום, מאופן הקיום האנושי. וכשאני מדבר על ניסיון האנושי, אני לא מתכוון למובן הצר של הניסיון האמפירי, כי פילוסופים אמפיריציסטים קיימים כבר במאה ה-17, שהם למשל לוקחים אנשים כמו לוק, ברקלי, יום, האמפיריציזם הבריטי, מה הוא טוען? הוא אומר ככה, כשמבררים מה אנחנו יכולים לדעת על העולם, אנחנו מתחילים בנתוני החושים. יש לנו נתוני חושים אמפיריים, שאלה נקודת המוצא ליצירת ידע. יש עמדה כזאת, היו לה הרבה מתנגדים בפילוסופיה, אבל היא אמפיריציזם. אקזיסטנציאליזם הוא לא אמפיריציזם, או המחשבה הקיומית לא מתייחסת, כשהיא מדברת להתחיל מהניסיון האנושי, היא לא מתכוונת להתנסות החושית האמפירית בתכני תודעה, היא מדברת על משהו אחר, היא מדברת על הניסיון האנושי בכללו בעולם, תנאי הקיום שלנו, העמידה שלנו מול המוות, הרצון שלנו לעוצמה, תחושות הניכור הבסיסיות, או מה שהיידגר ידבר, המושלכות שלנו אל הקיום, העובדה שאנחנו כבני אדם מוצאים את עצמנו כיצורים שהושלכו אל העולם, שלא החליטו להיות פה, שנקודת הפתיחה שלהם היא לא החלטה שלהם, גם נקודת הסוף שלהם, המוות, היא גם לא בהחלטתם. יש מה שנקרא תנאי הקיום של המצב האנושי. ותנאי הקיום האלה של המצב האנושי, הפילוסופיה צריכה להתחיל מהם. היא לא יכולה להיחלץ מהם, היא צריכה להתחיל מהם, ומה שחשוב בהקשר הזה זה שהתבונה או צורת המחשבה היא רק חלק מתכני הקיום שלנו. היא במובן מסוים רגע בתוך מערך הקיום היותר רחב שלנו. אני רוצה להסביר את זה, כי זאת נקודה מאוד חשובה לכל הפילוסופים האקזיסטנציאליים. ניקח אדם כמו קאנט, וקאנט עוסק בשאלה המרכזית של מה אנחנו יכולים לדעת על העולם. והתמונה היא, האדם הוא סובייקט, חושב, יש לו תבונה, הוא מנסה לצייר לעצמו תמונה מסוימת על אודות העולם, והשאלה, מה מידת ההתאמה בין התמונה הזאת שלו על אודות העולם לבין העולם כפי שהוא. כן? זה, נגיד ככה, השאלה האפיסטמולוגית. האם תכני ההכרה שלנו הם בעצם קשורים, כרוכים באיזושהי תמונת עולם ממשית, אמיתית או לא, ומהם גבולות הידיעה שלנו. וקאנט אומר לנו דברים מאוד מעניינים אחרים, מאוד מעניינים. כשלעצמם, הוא אומר לנו למשל שאת העולם כשלעצמו, כן? הדבר כשלעצמו מעולם לא נוכל לדעת, כי ההכרה שלנו, אנחנו כבר מבנים את ההכרה מתוך קטגוריות של תבונה. למשל,
אנחנו בכל עניין ועניין מתנסים בחלל ובזמן. כל תובנה שלנו, אנחנו מתנסים בתוך החלל והזמן, אבל החלל והזמן כשלעצמו זה לא משהו שאנחנו מתנסים בו. כל התנסות שלנו היא בחלל ובזמן. אומר לנו קאנט, הנה, אלה קטגוריות של התודעה. התודעה באה עם קטגוריות ומבנה את ההתנסות שלה בעולם, ולכן היא מעולם לא תגיע אל הדבר כשלעצמו. זאת רק דוגמה, כמובן, הדיון הזה הוא פילוסופי מאוד עמוק, מה אנחנו יכולים לדעת על העולם, אבל מנקודת מבט של הוגה אקזיסטנציאלי, זאת לא השאלת הפתיחה של הפילוסופיה, השאלה של האדם המכיר. כי ההכרה אינה אלא אחת מאופני הקיום שלנו בעולם. היא למשל, יגיד לנו היידגר, אחד הפילוסופים האקזיסטנציאליזם החשובים ביותר, יגיד לנו היידגר, כשאנחנו מתחילים להסתכל על אובייקט כצופה, כן? ההתנסות שלנו בעולם, עם דברים בעולם, הם לא התנסות תצפיתית. אנחנו משתמשים בהם, יש לנו כלים, יש לנו מכשירים. אנחנו מתחילים לקחת מרחק מהמכשיר כשהוא מתקלקל, כשמשהו לא עובד בו ומנסים להבין אותו. כך שהכרה, הבנה, היא אחד מאופני היחס של הסובייקט בתוך תנאי קיום הרבה יותר בסיסיים. כל זה בא להגיד את הדבר הבא. אם פילוסופיה רוצה להיות ממשית ועמוקה, היא צריכה, נקודת הראשית שלה, צריכה להיות הקיום האנושי, הבסיסי, ההתנסות האנושית בקיומה בהוויה. משם היא מתחילה. זה דבר מאוד חשוב, הייתי אומר לכל הפילוסופים האקזיסטנציאליים שישנם, הם ינסחו את תנאי הקיום האלה במונחים שונים, הם ייתנו להם מתאר שונה, הם יצמחו לפילוסופיות מגוונות מאוד, אבל לכולם יהיה השיתוף הזה של ראשית הפילוסופיה היא ההתנסות האנושית. או בשפה אחרת הם היו אומרים, הקיום קודם למהות. והדבר השני שמאוד חשוב לפילוסופים אקזיסטנציאליים, היא שכל פילוסופיה באשר היא צריכה אחרי הכל להיות אוטוביוגרפיה. היא צריכה להיות מעצב של חיים. היא צריכה לגעת בניסיון האנושי הממשי. אגב, אם ניקח הוגה שהייתה לו השפעה אדירה על האקזיסטנציאליסטים, גם אגב על מחשבה יהודית, ניטשה, אנחנו דיברנו עליו בהקשר של הרב קוק. ניטשה אומר לנו, תראו, גם כשפילוסופים מייצרים תמונת עולם, זה מבע של יחס. זה לא רק איזה שהם אמירות אובייקטיביות על ההוויה. בואו ניקח לדוגמה פילוסופיה אפלטונית. ושוב אני נוקט בדוגמה, ואפשר הרבה דברים להגיד מהקשרים אחרים. כשאפלטון אומר לנו שבעצם מה שקיים אלו אידאות צרופות, להם יש קיום ממשי. ניקח לדוגמה את הרעיון של ישים גיאומטריים, משולש. משולש יש לו הגדרה גיאומטרית. הוא מצולע בעל 3 צלעות, שסכום הזוויות שלו הוא 180 מעלות. אומר לנו אפלטון, ניקח את הדוגמה הזאת, כל משולש קונקרטי שאתה מצייר, הוא בעצם לא לגמרי ממשי. הוא אגב לא תמיד יהיה, הקווים שלו לא תמיד יהיו ישרים עד הסוף ומחוברים נכון. והוא יהיה חולף, הוא יהיה בצורות שונות ומרובות. כל אלה הם רק צללים של הדבר הממשי שקיים, שהופך את כל המשולשים למשולשים. זה האידאה של המשולש. אנחנו חיים, ההתנסויות הממשיות שלנו הם בעצם חיים בעולם של צללים, כשמה שקיים הוא בעצם האידאות שמגדירות את הדבר כפי משהו, שאגב, מה שיש להם, הקיום שלהם הוא יותר עמוק, בגלל שהם
נצחיות, בגלל שהן לא משתנות, בגלל שאפשר לדעת אותן ידיעה מוחלטת, וכל הדברים האלה. אומר לנו ניטשה, אומר, אני יכול להביא כל מיני ראיות לכאן או לכאן, להתחיל לברר בירור מטאפיזי של העמדה הזאת, אבל בעצם מה העמדה הזאת אומרת מבחינת תודעת יחס? היא מרוקנת, לפחות לפי ניטשה, את העולם מההוויה שלו. היא ניהיליסטית, היא מעיינת באלף את העולם. היא אומרת לך, תראה, העולם הקונקרטי שאתה חי בו אינה אלא צללית של עולם אחר, ממשי יותר, ריאלי יותר, שאתה מנסה לחתור אליו, להגיע אליו. זאת אומרת, יש פה איזה חרדת מציאות, אימת המציאות. יש פה בריחה מן ההוויה. זאת דוגמה לאופן שבו פילוסוף אקזיסטנציאלי יקרא תמונת עולם מטאפיזית, במקרה הזה אפלטון, כתודעה שקשורה להתנסות המאוד אישית שלנו בעולם. ולכן, אם נשוב ונגיד מהו אקזיסטנציאליזם כמהלך בפילוסופיה, הוא מניח שתי הנחות גדולות. הוא מניח את ההנחה שכל פילוסופיה צריכה להתחיל מהתנסות הקיום שלנו, מההתנסות הבסיסית שלנו בקיום בעולם, והיא צריכה לשוב לדבר להיות בעצם אוטוביוגרפיה של הפילוסוף. הפילוסופים האלה, כמו רוזנצוויג ובובר, שבאופן עמוק שייכים לזרם הזה של האקזיסטנציאליזם הדתי. והם במובן עמוק גם תרמו למחשבה האקזיסטנציאלית כפילוסופים. הם שווים אל היהדות, הם שווים אל היהדות מתוך הרגישות הפילוסופית הזאת. אגב, אצל שניהם, זו תופעה מאוד מעניינת, שניהם באים אל היהדות מכיוונים מאוד שונים, מרקעים מאוד שונים, אבל יש שיבה, כמו שאני אמרתי. בובר גדל במזרח אירופה, בפולין, בבית אצל סבו, שהיה תלמיד חכם, אגב, מובהק. בין היתר הוא האדיר והוציא את התנחומה, יש לנו תנחומה, מדרש תנחומה, אחד מהטקסטים החשובים, המאוחרים של ספרות חז"ל, ספרות ההגדה של חז"ל, מוציא אותה בובר, שהוא תלמיד חכם מובהק, אורתודוקס, מקפיד בקלה כבחמורה בהלכה. בובר גדל בבית של הסבא שלו, מקבל חינוך כזה, והוא בועט בו, הוא מורד בו. בובר הוא עצמאי מדי ברוחו ובנפשו, והוא נוטש את הנאמנות להלכה כאיזשהו, זה אגב עניין שילווה אותו לאורך כל חייו כהוגה יהודי, הנטישה של ההלכה כצורת חיים אותנטית. הוא רואה בה צורה מאובנת, מעיקה, מעקרת ספונטניות, חזרתית, ריטואלית, ובשלב הזה בובר עוזב את ההקשר היהודי. זה נכון שהוא תמיד נשאר בסולידריות פוליטית, אם נרצה, כציוני, אבל העיסוק האינטלקטואלי שלו הוא קשור לאנתרופולוגיה, לפילוסופיה כללית. התעניינות אגב דתית מאוד עמוקה לבובר, אישית, אינדיבידואליסטית, יש לו עניין אדיר בדתות המזרח שתמיד המשיך לעניין אותו. והשיבה שלו היא תוצר של מפגש מחודש, אצל בובר זה מפגש מחודש, עם שני מקורות. האחד זה המפגש שלו עם המקורות הראשוניים של החסידות. בעיקר הבעל שם טוב, רבי נחמן מברסלב, הוא פתאום מגלה מחדש, הוא אגב גדל בבית חסידי שהיה נראה לו מעיק ביותר וכו'. אז חסידות זה לא מפגש ראשון שלו עם החסידות, אבל זה איזשהו מפגש חי לא מתווך עם המקורות הראשוניים של החסידות. אגב, בובר תמיד ינסה שוב ושוב לחזור למפגש החי עם הקול הראשוני, והוא פוגש את העולם הזה של הבעל שם טוב ושל רבי נחמן מברסלב, וראשוני החסידים,
ומה שהוא רואה בהם זה מיסטיקה אחרת מהמיסטיקה שבה הוא עוסק. זה מיסטיקה שלא מבקשת יציאה וחריגה מן העולם, שיש בה פנייה אל העולם. אנחנו דיברנו על זה כשעסקנו בחסידות, במושג של עבודה בגשמיות, במושג הדבקות שהחסידות מפתחת. כל אלה בעצם הם בשביל בובר איזה מין מהפכה או מהפך של הגילוי, איזה רגע של התגלות, של איזשהו קול מיסטי, הייתי אומר דתי, עם איכויות דתיות של מפגש מיסטי, שהעוצמה שלו זה המיסטיקה של היום-יום, המיסטיקה של האישור של ההוויה, לפחות איך שבובר קורא את החסידות. והמפגש השני שלו, שמאוד חשוב מבחינת השיבה של בובר כפרשן, כהוגה דעות יהודי, זה המפגש עם המקרא. וצריך לזכור שבובר הוא חלק מתנועה, גם כשדיברנו על הרמן כהן, ראינו יסודות מאוד עמוקים של השיבה אל המקרא. אצל הרמן כהן, לנבואה, לספר תהילים. בובר חוזר אל המקרא ורואה במקרא יסודות על-זמניים. כמעט כאקזיסטנציאליסט הייתי אומר, הוא רואה במקרא משהו שפונה אל הניסיון האנושי באשר הוא. לכן יש לו יסוד מיתי. המיתוס בהקשר הזה הוא לא סיפור, הוא סיפור על תנאי החיים הבסיסיים, על עובדת המוות, על העובדה שהאדם מוצא את עצמו עמל, איך נוצר העמל, איך מופיעה הבושה. האדם הוא חיה מתביישת. כן? עם הדעת טוב ורע מופיעה הבושה בסיפור המקראי. הוא רואה במקרא, להבדיל משאר הספרות היהודית שבאה אחריה, איכות על-זמנית שטובעת ופונה אל האדם בתנאי הקיום הבסיסיים האנושיים שלו, ושהאדם צריך להתייצב מולה ולפרש אותה כל פעם מחדש. וזה, הייתי אומר, מסלול השיבה של בובר אל יהדותו. גם רוזנצוויג, בדרך אחרת לגמרי, בהקשר ביוגרפי אחר לגמרי, הוא חלק מתנועת שיבה שמוליך אותה חיפוש קיומי. רוזנצוויג גדל בבית מתבולל, הוא גדל במשפחה מהבורגנות הגבוהה, הוא בן לסוחרים, אבא שלו סוחר יהודי עמיד. אין להם הרבה עם היהדות. לאמא שלו יש איזושהי זיקה, הייתי אומר, סולידרית, משפחתית עם היהדות, אבל אין תכנים יהודיים, גם לא תכנים דתיים באשר הם. והוא נועד להיות רופא, בעל מקצוע מכובד בתוך החברה הגרמנית, ויש לו כאדם צעיר כמיהות דתיות מאוד עמוקות, שאותם אגב הוא מוצא בהקשר הראשוני בנצרות. גם קרוב משפחה, בן דוד שמתנצר, הוא נמצא בסביבה של התעוררות דתית נוצרית, אמנם לא נרחבת, אבל קשורה לאיזושהי אליטה אינטלקטואלית גרמנית, והיא מושכת אותו, היא כובשת אותו בגלל שיש שם איזה צמאון לחריגה מעבר שלא קיים בקיום החילוני בורגני של הוריו. אגב, אמו מאוד מתנגדת, היא רואה בהמרת דת, בהתנצרות, בגידה, פשוט בגידה, ובובר, רוזנצוויג, שחושב על זה, לפחות לפי הסיפור שהתפתח למיתולוגיה, כי רוזנצוויג הוא במובן מסוים כמעט דמות של קדוש, במונחים של האוטוביוגרפיים, של היחס, ההתפתחות האישית שלו כפילוסוף וכיהודי. והסיפור אומר שביום כיפור, אחרי שרוזנצוויג כבר מודיע להוריו שבכוונתו להתנצר, הוא
אמו לא רוצה שהוא יבוא איתם לבית הכנסת, אלה יהודים של ביקור אחד פעם בשנה בבית הכנסת ביום כיפור. היא רואה באיזה צביעות, הנה הבן שלה הולך להתנצר והוא בא לבית הכנסת. ואז רוזנצוויג מוצא את עצמו בבית כנסת אחר, לא בטמפל הקר של הבורגנות היהודית הרפורמית, אלא הוא מוצא את עצמו בבית כנסת חסידי, במין שטיבל קטן, באיזה מניין קטן של התלהבות דתית ועומק דתי עצום שכובש ליבו, ואז רוזנצוויג מחליט שהוא בעצם לא רוצה להתנצר, או כשהוא כותב, הוא לא צריך להתנצר. יש שם איזה קול דתי מאוד עמוק, מאוד שורשי שהוא מוצא בהתנסות הזאת, והוא מתחיל ללמוד ולפתח את המחשבה שלו בצורה עצמאית כיהודי. אגב, בובר, דיברנו על בובר, בובר נעשה פרשן מאוד חשוב של העולם היהודי. הוא כותב ספרות על החסידות, הוא כותב על המקרא, הוא גם כותב יצירה חשובה בפילוסופיה דיאלוגית, שנדבר עליה, אני ואתה. רוזנצוויג בגיל מאוד צעיר, אחרי ההתנסות הזאת, בשלבים שהוא כבר כתב פילוסופיה הגליאנית ואחרת, כותב את המאסטרפיס שלו, הפילוסופי, טקסט מאוד קשה שנקרא כוכב הגאולה, שנכתב, הוא כותב אותו כחייל במלחמת העולם הראשונה, שהוא שולח אותו בגלויות, אמנם לא בחזית הקשה, אבל עדיין הוא נמצא ביוגוסלביה, שם אגב הוא פוגש יהודים, קהילות של יהודים ספרדים, מאוד מתרשם מהאינטנסיביות והשורשיות של הדתיות הספרדית. הוא פוגש לראשונה גם יהודים באופן יותר מלא, יהודים מזרח אירופאים בפולין בתקופת השירות שלו, ושם הוא גם כותב את כוכב הגאולה. הוא גם בעקבות זה, אחרי הכתיבה שלו, מתחיל לייסד בית מדרש ללימודים חיים של יהדות, וסוף טרגי מאוד של אדם הרואי ומרשים. הוא חולה במחלת ניוון שרירים ונפטר בגיל צעיר ב-1929. זאת אומרת, יש לנו פה שני הוגים שהם משותפים, חייהם גם משתלבים כיוצרים, אבל משותפת להם איזושהי הנחה של פילוסופיה אקזיסטנציאלית עם שיבה ראשונית מאוד חיה אל מקורות היהדות, שבהם האנשים האלה מנסים לחצוב לעצמם דרך מאוד אישית ומאוד ייחודית, שמתאימה ממילא גם לדפוס המחשבה הקיומית שלהם. לפני שנעמיק יותר בתכנים המאוד מסוימים של בובר, אני רוצה לדבר ולחדד את המושג של אקזיסטנציאליזם דתי.